אחר צהריים טובים. נראה לי שממש ישעמם אתכם מה שאני הולך לדבר אחרי הוויכוח הסוער על ענייני הגז. אנחנו עם רגליים על הקרקע, נדלן מניב, עסק משעמם, מאוד מאוד יציב אבל, עם רווחים לא גבוהים, וב-20 שנה האחרונות שבהם אני מתעסק בתחום הזה, אני חושב אפשר להגיד שבעולם, נכון לעכשיו, הפך הנדלן המניב לזהב של המאה ה-18. נהירה של כולם, כשהריביות כל כך נמוכות, ברור לחלוטין שמחפשים תשואה יותר גבוהה, פחות גבוהה, ונדלן מניב הוא הפתרון, כשאגרות חוב של ממשלות נסחרות בתשואה של אפס. בזמן הקצר שאני אדבר פה, אני אתייחס קצת למה שעשינו בארצות הברית, ביקשו שאני אספר איך מאתרים השקעה בארצות הברית, כי אנחנו לא קונים בניין סתם, אנחנו בארגון שלנו מנסים לקנות ארגון, ונדלן מניב מעבר לזה שבניינים מכניסים כסף, צריך לטפל בהם, לפתח אותם, לקדם אותם, כך שאדבר שתי מילים אחר כך על רגולציה, ואני גם חושב שזאת הבמה הנכונה להגיב לאמירות חסרות אחריות של חברות זרות שמגיעות לגייס כסף בישראל ולהזהיר את המשקיעים באג"חים שההשקעות בחברות האלה, חברות מכובדות ורציניות, זה לא אותו דבר כמו להשקיע באלוני חץ, באזריאלי או במליסרון, כמו שהחברות האלה טוענות. כשהלכנו לאתר השקעה בארצות הברית, זה היה אחרי שהחלטנו לחפש השקעה נוספת, תהליך כמו שאתם רואים, אני לא אכנס לפירוט שלו, אבל קודם כל זה לאתר כלכלה נכונה, לבדוק את המקרו, כי בסוף נדלן מניב מאכלס עסקים, והעסקים הם בבואה של הכלכלה המקומית, ולקחת, ללמוד את השוק, לאתר השקעה, זה תהליך שיכול לקחת בין שנה וחצי לשנתיים, מאחר ושוב, אנחנו לא מחפשים סתם בניין, אנחנו מחפשים ארגון. נכנסנו לקר לפני שנה וחצי, דולר למניה שילמנו, היום בדוח האחרון של מרץ, אחרי שנה וחצי, $1.15, כל מניה של החברה שווה בערכי ה-IFRS, זאת לא חברה שכירה, אחרי ששילמנו דיבידנד של סדר גודל של 8 או 9 סנט, וזה לא קרה כתוצאה מעליית ערך הנכסים, אלא כתוצאה מצוות אמריקאי שיושב בוושינגטון, מתמחה, מתמקצע, וההשקעה נעשית רק באזור וושינגטון. התחלנו את החברה, כמו שאתם רואים, היו ב-900 מיליון דולר נכסים, היום יש ב1.5 מיליארד דולר, כתוצאה מההון שהכנסנו לחברה, היא התחילה עם מינוף נמוך של כ-25%, היום היא עם מינוף של סדר גודל של 40%, תוך השבחה, תוך טיפול בנכסים, תוך השכרתם, לרבות איזום. האמת היא שקרה לנו בארצות הברית דבר שלא קורה כל יום, מצאנו סוג של מטמון כמו גז, קנינו את אתר הוושינגטון פוסט, אתר הוושינגטון פוסט ההיסטורי, שנמצא 4 בלוקים מהבית הלבן, והעיתון הולך לבזוס קנה אותו לפני שנה וחצי, כשאת הקרקע אנחנו קנינו בנפרד, והיא במרכז העיר, וחשבנו לבנות שם בניין חדש, להרוס בניין קיים של 45,000 מטר ולבנות בניין חדש של כ-90,000 מטר, ובמהלך החודשים האחרונים זכינו, זה לא מכרז, במסע ומתן, פאני מיי, חברת הסוג של הבנק של הבנקים למשכנתאות, מחזיקה 60% מהמשכנתאות של כל ארצות הברית, מדורגת AA, גוף שהממשל חילץ בזמנו במשבר הגדול, סוחרת למעשה כמעט את כל השטח, בחוזה ל-15 שנה. כל מה שנשאר לנו זה דבר אחד קטן, להרוס את הבניין הקיים שיתפנה בסוף השנה, ובתוך 24 חודש לחפור, להרוס ולבנות 90,000 מטר, שזה נשמע במושגים שלנו די דמיוני, גם במושגים שלי זה עדיין, ועוד צריכים להוכיח שזה ניתן לעשות. כמובן שאם נפגר, דרך אגב, באמריקה אין רחמים, יש כנסות גדולים, כל חודש פיגור עולה לנו 4 מיליון דולר, אם לא נעמוד בלוחות הזמנים, אבל פה הולך להיווצר ערך מאוד מאוד גדול, כי חוזה עם פאני מיי ל-15 שנה, שיכניס כ-50 מיליון דולר לשנה,
ייצור פה ערך גדול. דרך אגב, במושגים של השמיים האמריקאים, הם בינתיים נתנו עליית ערך מאוד מאוד קטנה לקרקע. הפרויקט הזה יכניס סדר גודל רווח של 300 מיליון דולר. נכון להם אני חושב ששיערכו את הקרקע ב-30-40 מיליון דולר בלבד, כי יודעים שיש סיכון בהקמה. דבר אחד מאוד מאוד חשוב, עיריית וושינגטון, ראש העיר, כולם נרתמים לעזור כמה שאפשר, כמה שיותר מהר, בהבדל דרך אגב גדול ממה שקורה בישראל. בישראל בגלל קשרי, מה שנקרא, הון ושלטון, אף פקיד לא רוצה להיפגש היום עם יזם, אף פקיד לא בא, אם הוא נפגש, הוא נפגש עם ארבעה עורכי דין איתך, ואי אפשר לקדם כלום. שם נותנים לך אישורים, תעבוד בלילה, תעבוד ביום, נסגור לך כבישים, נעשה מה שיותר מהר, פשוט לקדם, לגמור, לרוץ קדימה. וזה הבדל גדול מאוד. שינוי רגולציה. חבר, בשנים האחרונות אנחנו עברנו, כולנו יודעים מה שקורה בנושא הרגולציה. זאת תמונה, דרך אגב, של שכונה בני ביתך הרגילה בישראל. פה אנחנו רואים שכונה בני ביתך רגילה בארצות הברית. כשמסתכלים על שניהם, אני לא יודע אם אתם רואים את ההבדל, אבל ההבדל הבסיסי ביותר זה שפשוט בישראל הכל עם גדרות, באמריקה אין גדרות. אני חושב שאנחנו כאזרחים נמצאים במדינה שנכון שיש לנו גבולות מסביבנו ואויבים מסביבנו, אבל כל דבר שמים לנו גדר. אף אחד לא מאמין לאף אחד, הרגולטור כל הזמן, אם מישהו עשה משהו לא בסדר, שם חוק חדש, מעמיס עלינו עוד בעיות, חוסר אמון מוחלט ביזמים, והתמונה הזאת, אני חושב, אני כאזרח במדינה, כבר לא מעט שנים, בערך בגיל של, כמעט בגיל של המדינה, רואה בגדרות האלה ששמים לנו בכל מקום ובכל דבר את האסון של מדינת ישראל. מה עברנו? היה לנו תיקון 16 ותיקון 20 ואחות להגברת האכיפה על דיני עבונה ותקנות ניירות ערך וחוק לקידום התחרות ולצמצום הריכוזיות, חוק שגורם לכך שאני חושב מלא חברות שיכולנו, גם אנחנו וגם מתחרים שלנו, לרכוש. היום אף חברה ציבורית לא יכולה לרכוש חברה ציבורית אחרת. נגמר. מה קורה? שהתחרות, למעשה, אף אחד לא יכול לקנות חברות ציבוריות. מי שמפסיד זה בעלי, לא רק בעלי השליטה, אלא גם בעלי, כמובן, הציבור, בעלי המניות של החברות הציבוריות, כי אי אפשר לקנות חברה ציבורית, וישנה בעיה. אייסוקס, אכיפה מנהלית. עכשיו יש תזכיר חוק עונשין חדש לאחריות פלילית של תאגידים, ששוב, צריך יהיה בשביל זה לשים ממונה חדש ודברים חדשים. בחישוב קל, התיקונים האלה, החברות הציבוריות בישראל, בשנתיים האחרונות, השקיעו מעל 2 מיליון שעות עבודה שלהם ושל היועצים ושל הדרג הבכיר, ועלות מעל מיליארד שקל, והדבר הכי גרוע, שבמקום להשקיע 2 מיליון שעות עבודה בקידום העסק, משקיעים 2 מיליון שעות עבודה בלהסתכל האם כל מה שעושים זה בסדר, אני חושב שאנחנו הגענו למצב שהוא פשוט היום ונורא. העובדה הכי מעניינת היא שבשנת 2000 בישראל היו על כל 275 תושבים היה עורך דין אחד. עכשיו על כל 130 תושבים יש עורך דין אחד. זאת אומרת, בעשור, ב-15 שנה, כמות עורכי הדין בישראל פר אוכלוסייה, גם האוכלוסייה בישראל גדלה. דרך אגב, בישראל יש היום קרוב ל-60,000 עורכי דין. יפן, מדינה עם 120 מיליון תושבים, יש בה 20,000 עורכי דין. עורך דין אחד ל-4,800 אזרחים. ישראל היא אלופת עורכי הדין בעולם פר גולגולת, שכמובן גורם לכך שמערכת בתי המשפט סתומה, משקיעים זרים לא באים, משקיעים מקומיים יוצאים החוצה, יש יתרון אחד גדול, כבעלי חברת נדלן מניב, יש ביקוש נוסף לשטח משרדים. אני חושב שהסתימה הזאת, הגרף הפשוט הזה, ונכון שאפשר, תגידו לי, לא כל עורכי הדין עובדים במקצוע, לא כל עורכי הדין, זה גם ביפן לא כל עורכי הדין עובדים במקצוע, וגם באנגליה לא כל עורכי הדין עובדים במקצוע, וזאת תוצאת הרגולציה, ואם לא יהיה לזה פתרון, אני חושב שאנחנו בצרה עצומה. נושא אחרון, אני לא נוהג להתבטא על חברות אחרות, על גורמים אחרים, ואני חושב ש... וגם לא הייתי מתבטא, לולא בחודשים האחרונים נעשה איזשהו מסע שגם גם בימי עיון אחרים, גם במצגות אחרות, הגיע פה דבר מאוד מאוד חיובי, חברות זרות אמריקאיות שהתאגדו באיזשהו אופשור, מחברות כמה נכסים שמשועבד לבנקים בארצות הברית, בשיעבודים ראשונים, איגדו כמה נכסים כאלה, הביאו אותם לישראל ובאים לגייס אג"חים. ובמצגות שלהם הם אומרים,
מה ההבדל בין החברות שאנחנו מביאים לבין עזריאלי, לבין אלוני חץ, לבין גזית גלוב, לגבין מליסרון, ומגדילים ועושים, עוד אומרים לך עוד יותר טובים מהם. אז אני חושב שיש גבול לחוצפה, והדוגמה הפשוטה היא זה להגיד שדולפין, שפן ובן אדם, כולם יונקים. פה נגמרת ההשוואה דרך אגב. אחד הוא דולפין, אחד הוא שפן, והשני הוא בן, השלישי הוא בן אדם, ולהגיד חצי אמת בעולם שלי יותר גרוע משקר. הסיכונים, קודם כל החברות חלקן מצוינות וטובות, יש להם הון עצמי והכל בסדר. הם באים מעולם אחר, של אין עם מי לדבר כשקורה משהו, וגם כשיום אחד חס וחלילה, וזה יקרה כי זה קורה תמיד בזה, מישהו יבוא לפשיטת רגל, אני לא נכנס לכל העניין הרגולטורי, הם ילכו לבית משפט ישראלי, הכל בסדר, עורך דין עם ישראל מזוודה, ינסה ללכת לפרק חברה כזאת בארצות הברית, כשכל נכסיה משועבדים לבנקים זרים בשיעבוד ראשון בדרגה, טוב לא יצא מזה. אני חושב שטוב מאוד שהם באים לגייס פה כסף, התמחור שוגעים בו בגדול. בארצות הברית הם לא יוכלו לגייס גם ב-14% תשואה, ובישראל הם גייסים בערך 5%. כך שאני חושב שיום אחד, אל תתפלו כשיום אחד יקרה פה תקלה, הם לא אותו דבר כמו הגופים הישראלים. תודה רבה.